ועכשיו הבחינה תהיה בבטן. איך זה יהיה? נראה את זה בשיעורים הבאים. אז בואו נעשה סיכום. סיכום לשיעור מספר 6 בחלק ח', עמודים תפרש ת', תפרש י'. למדנו שבעולם אצילות, בשונה מעולם אדם קדמון, יש בחינה חדשה שנקראת העיבור. ואת הנושא של העיבור אנחנו צריכים להפנים היטב בעולם אצילות, כי זו בחינה חדשה שלא הייתה קודם. למדנו שכאשר יצאו הפרצופים הראשונים, כתר שעליו יצא גלגלתא וחוכמה שעליה יצא פרצוף אב ובינה שיצא עליה פרצוף סג, כל אלה נחשבים לעקודים ושמה נולדו ישר בגדלות. כאשר עברנו לבחינה א' שעליה יצא עולם הניקודים, אז יצא קטנות ואחר כך גדלות, שזה נקרא מדרגת יניקה. ובחינת, כשבאנו להוציא עכשיו את עולם הצילות, אז הצילות זה הוביל די שורש, אז יצא גם בחינת עיבור. אז אנחנו מבינים שמעצם זה שזה קומת מלכות צריך לצאת בחינת עיבור. מה זה עיבור? למדנו? למדנו שיש שפה חדשה. עיבור זה מדרגת נפש, אז זה נקרא מצד האורות רק אור הנפש. אור הנפש בגימל כלים, בתיקון קווים, איך הוא נקרא? נהי, מצוין. אנחנו למדנו שפה. השפה החדשה שלמדנו, שנפש נקרא נהי, רוח נקרא חגת, נשמה נקרא חבד, או כחב. זה השפה שלנו, להתחיל להתרגל לשפה. אוקיי. אז הבנו שבעולם הצילות נתחדש לנו בחינה שנקראת עיבור. נקודה נוספת, מצד התכלית, למה בכלל צריך עיבור? תשובה, כי ראינו שהקטן שאחריו באה הגדלות בעולם הניקודים, היא הולידה מוטציה. הולידה מישהו, תינוק, שהוא היה תינוק משוגע שמת. הולידה, ועם הלידה, מת התינוק. הולידה עוד תינוק, מת. הולידה עוד מישהו, מת. אומר פה, אוקיי, בוא נחזור לרופא, נגיד לו, תשמע, כל מה שילדנו בעולם הניקודים, כולם מתו. האמא למעלה נשארה קטנה, היא אומרת, טוב, אני צריכה לראות מה עושים שאני תמיד יולדת, דבר מת. יש משהו בגנים לא בסדר. העיבור בא כדי שכשאני יולדת, אני אכין את הלידה הזאת מראש, אני לא יכולה להוליד ישר. אני צריכה זמן לעבד את הדבר לפני שהוא יוצא החוצה. אני לא יכולה להיות... לא יכול להיות ספונטני כזה, אימפולסיבי, וישר להוליד את זה. אתה מוליד באימפולסיביות, אתה נופל. מה אני צריך? אתה צריך הרהור. לערער בדבר, לאט לאט, לבנות את המחשבה, לפני שהיא יוצאת לאוויר העולם. כמה זמן? י' ב' חודש. י' ב' בחינות, דהיינו לראות את כל הפרטים, שזה י' ב', שכל פרט עומד במקום שלו, מחולק לאיברים איברים, יש ידיים, יש רגליים, יש עיניים, יש פה, יש אוזניים, כל פרט עומד במקומו, רק תוציא את זה. לא ישר להוציא את זה. תפסת רעיון אחד קטן, טק, מוריד את זה לעולם. חכה רגע. יש פה עוד דברים. אם לא, אתה תישבר. לכן, צריכים את בחינת העיבור ש... נותן לנו את האפשרות להוליד את התינוק החדש שלנו, את כל הפרצופים בעולם הצילות, עם תיקון קווים בזד הנקודים. זאת אומרת שיצאו בסדר של ג' קווים.
אגב, למה? כי זה הרשימות שעלו לראש. למדנו עוד בשיעור הראשון, שהרשימות שעלו מנקודים, שתי התרשמויות עיקריות היו לנו. אחת שצריך להוליד בזיווג על שורש, והשנייה בתיקון קווים. ולכן עכשיו העיבור נועד כדי שיהיה לנו תיקון קווים. אוקיי. אז עד לפה הבנו שצריך חיבור, והבנו גם למה צריך חיבור. אז מעכשיו אנחנו יודעים, כל פעם כשיוולד פרצוף בעולם אצילות, אני צריך סדר ראשון של עיבור. אחר כך יהיה יניקה, ואחר כך יהיה מוחין. זה המצב שלנו, עיבור, יניקה ומוחין. לא רק יניקה ומוחין, קטנות וגדלות, אלא עיבור, יניקה ומוחין. ככה מולידים. אוקיי. נקודה הבאה שאנחנו רוצים להבין, זה עוד משהו שקשור לשפה. כמו שלמדנו שיש שפה של ג' קווים, עכשיו הוא רוצה גם להראות לנו שפה של התלבשות אורות בכלים שבאה בג' קווים. ומה הוא מספר לנו? הוא אומר לנו, תראו, ישנה הופכיות כלים ואורות. ועיבור זה כשבא רק אור הנפש בכלי דבינה. כי בצמצום ב' יש לנו רק ג' כלים. בינה זה ירנפין ומלכות. וכשאור הנפש בא לכלי דבינה, אז אני כבר, וזה נקרא עיבור, כי זה קומת שורש. אז כשאני רוצה לדבר על קומת עיבור, אני לא קורא לזה יותר אור הנפש בכלי דבינה. למה? כי אני כבר מדבר בשפה, איזה שפה? של ג' קווים. אז איך אני אקרא לנפש? נהי. ואיך אני אקרא לבינה? חבד. אז כשאני רוצה להגיד קומת עיבור, איך אני אגיד מעכשיו? אור הנהי בכלי דחבד. זה מה שאני יכולה לומר. זה רק עניין של שפה. אז כמובן שיש משמעות לשפה הזאת. אבל מעכשיו כך קוראים לזה. עיבור זה אור הנהי בכלי דחבד. ויניקה זה אור חגת נהי בכלים דחבד חגת. ומוכין זה אורות חבד חגת נהי בכלים חבד חגת נהי. זה תהיה השפה. כרגע הוא לא אמר לנו את הכל, אמר לנו רק עיבור זה אור הנהי בכלי דחבד. אם כך שתי ידיעות למדנו עד עכשיו. למדנו מה זה עיבור ולמה צריך אותו, ולמדנו איך קוראים לו בג' קווים. איך קוראים לו בג' קווים? אור הנהי בכלי דחבד. אוקיי, שתי ידיעות יש לנו. צריך עיבור כי צריך לתקן את הזד הנקודים שיהיו בתיקון קווים, אז צריך לאבד את העירור מחדש, כי לא הלך לנו מה שעשינו בנקודים. ודבר שני, שאנחנו צריכים לדבר בשפה חדשה, אור הנהי בכלים דחבד. אוקיי. עוד הוא מספר לנו שאנחנו הולכים להוליד את הפרצופים. איזה פרצופים? כל פרצופי האצילות. אבל אנחנו מולידים אותם קודם בעיבור. ונשאל את השאלה, הרי עלו רשימות מהנקודים, גם מהגדלות של הנקודים. אז יש לי שם רשימות גם של ד' ג', של ג' ב', של ב' א', של... ואתה הולך להוליד דווקא על שורש? למה? למה לא על מדרגה יותר גדולה? יש לך שם גם רשימות של ד' ג', של הגדלות. אומר, מכיוון שעצם קודם להתקללות. כל מה שיצא בעולם הנקודים, כל מה שצריך לצאת בעולם, כל מה שיצא בעולם הנקודים, מעבר לקטנות, זה היה תוספות. ובית א', זה היה העצם. אז מה שנשאר מהעצם, זה השורש. עכשיו השורש, זה העצם של עולם הצילות. והדלת ג' שיבוא, זה רק תוספות. לכן תמיד יצטרך לבוא קודם קטנות, ורק לאחר מכן, גדלות. אז עוד פעם.
למה חייב עיבור קודם? כי מה אנחנו צריכים? כי צריך לתקן את הזת דנקודים בגימל קווים. דהיינו את הגוף שיוצא, צריך לתקן בגימל קווים, בחפץ חסד. כי אם לא, אז הוא עוד לא משבר. לצורך זה אני צריך את העיבור. למה אני צריך להוציא קודם את העיבור, קודם קומת שורש, סליחה, ואחר כך את הקומות האחרות? כי זה העצם, וקודם מוצאים את העצם. אוקיי, אז הבנו עוד ידיעה. אז בינתיים שלוש ידיעות יש לנו, שצריך עיבור כדי לתקן תיקון קווים גם את הזאת. דבר שני, שפה של עיבור אנחנו קוראים אור הנהי בכלי דחבד. ידיעה שלישית, קודם יוצא העצם, אחר כך התקללות, קודם יוצא עיבור בקומת שורש, ורק אחר כך יצא לנו הגדלות בדלת גיד. עוד דבר אנחנו אומרים, שאמרנו את זה כבר הרבה פעמים, נאמר את זה עוד פעם, שכאשר התחתון מזדכך, הוא עולה לעליון שלו. פה, במקום שיעלה לעליון שלו, הוא עולה לעלי עליון. הוא שואל למה? תעלה לעליון. אז הוא אומר, אבל העליון הוא קטן. איך אני אעלה עליון? הוא אומר, אז מה אם הוא קטן? הוא קטן, היה לו חפץ חסד, תוליד אותו בחפץ חסד, כמו שעולות השם קטן, מה הבעיה? שיוליד אותו כמו שהוא קטן. אומר, א', אז הוא נותן על זה תשובה, אומר, א', קטן לא מוליד. דבר שני, בגלל שהיה לו גדלות, אז הוא כבר לא מסתפק בקטנות הזאת. הוא רוצה גם את הגדלות. לכן, הקטן הזה לא יכול להוליד אותו, כי הוא צריך לתכנן גם את מצב הגדלות לאחר כך. ובראש הסג מתוכנן כל מה שיצא אחר כך, כמו מחשבת הבריאה. אז הקטן לא יכול להוליד, כי כשהקטן מוליד, הוא מוליד רק את התוכנית לקטנות. אבל אם שמתכנן את התוכנית, מתכנן את התוכנית גם על המצב שיהיה גדול. לכן לא מספיק הקטן הזה להוליד. קטן לא מוליד. כשגדול מוליד את העובר, אנחנו נראה את זה בהמשך, בעובר הוא גם תומן בו מה יהיה כשהוא יהיה גדול. אחרת מה הוא יצטרך? הוא ייוולד קטן, יגמור את הקטנות וימות. הוא צריך לתכנן אותו בעיבור גם למצב הגדלות שלו. לכן הקטן לא יכול להוליד אלא רק הגדול. שואלים, אז למה כשמדובר, כשמדבר, שקודם, לא רואים מה כתוב, אז למה כשמדובר שקודם שורש מדבר על קטנות וגדלות ולא על עיבור? לא יודע בכלל מה השאלה. מדבר על עיבור, לא מדבר על קטנות וגדלות. רוצה לומר שקטן לא יכול להוליד. אוקיי. מה עוד למדנו היום? למדנו שהיות ואנחנו מדברים על עולם הצילות, אז יוצא קודם עתיק, קומת שורש, ואחר כך הפרצופים האחרים. לכן קודם עתיק נולד בקומת שורש, שהוא הפרצוף הראשון שנקרא כתר של עולם הצילות. הוא נולד ראשון בקטנות, אחר כך הוא יוליד גדלות, ואחר כך יבלדו הפרצופים הבאים. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בעולם הצילות התחדש לנו עיבור. וזאת לצורך תכנון של תיקון קווים בבחינת חפץ חסד גם בזת דנקודים. סליחה, לא בזת דנקודים, גם בזון שיוצאים מהראש, ושלא יקרה כמו שהיה בזת דנקודים שישברו כשהם יצאו. נקודה הבאה.
לקומת היבור אנו קוראים בשפה של ג' קווים אור הנהי בכלי דחבד. נקודה שלישית. כאשר הזדקחו בעקבות השבירה כל הבחינות דנקודים, הם העלו רשימות במקום לעליון שהוא ראש הנקודים, לעלי עליון שהוא ראש השג. זאת מכיוון שקטן אינו מוליד, וראש הנקודים חזר לקטנות. ועוד סיבה, שלאחר שראו שיש את הגדלות, צריכים לתכנן גם את מצב הגדלות, ונקודים לא יודע לעשות את זה כי הוא קטן. נקודה הבאה. בראש השג מתוכננים כל מה שיצא בעולם הצילות, אולם הפרצוף הראשון שיוצא הוא על עוביות דשורש, ומתוכה רק בחינת הפרצוף הראשון שהוא כתר של הרשימות שעליו יוצא עתיק. וזאת יזכורת לכך שבעולם הצילות יוצאים הפרצופים בצורה נפרדת על כל אחת מהרשימות של הרשימות, כל אחת מהספירות של הרשימות, בשונה מהעולמות הקודמים. נקודה הבאה. הפרצוף הראשון שנולד בעולם האצילות הוא עתיק, שום בחינת כתר מהרשימות, שיצא על בחינת שורש וקטנות. עד כאן היום, תודה רבה.